אנשים, מה קורה? אני הולך להראות לכם עכשיו תמונה שיצא לי דלוג ולהיכנס בקלאשרה. תגידו שלום לאחי. שלום. בואו נתחיל. אני הולך להראות לכם איפה התמונה. הנה. אתה רואה, כאן יצא לי דלוג. זה נפתח לי בשעה 6 בערך, ראיתי רב להתעורר. והנה יצא לי דלוג בתיבה הזאתי. אני הולך להיכנס לקלאשרה, חכו. אני לא הולך לעשות משחק עכשיו, כי אני צריך ללכת לשחק כדורגל עם חברים שלי, אז רק אעשה את זה בקצר. איפה זה? הנה, דלוג. והוצאתי את גרביה, כי אני חייב, הנה גרביה. אני חייב להוציא ולהכניס אותם. סגרו את המשחק של אח שלי. אני אראה לכם, הוא ארנה 6. עוד מעט עולה לארנה 7. הוא מחק, היה לו תקלה במשחק, הוא מחק. היה משחק מה זה טוב. כן. ואולי אני אעשה, אני לא יודע. היה לו ספר. כן, אמרתי לך. אני ניפק אחר, זה הוריד הרבה. היה הכי מגניב לגבי האינפרנו? כן. אני לא זוכר אם היה לו אחי. היה לו... אח שלי שיחק, זה לא אני. פשוט אני אמרתי לו חלק מה לשים. היה 2 אינפרנואים במכה, איזה מלחיץ זה היה. 2 או 3? נראה לי 3, אני לא זוכר. כמה היה לך? אני לא זוכר. וואו, הפרינס שלו לא זוכר. והנה, אתה רואים עכשיו הוא הרג 2 אינפרנואים. נראה לי בעשר כמה? מתי ניצחת? ב10 שנות האחרונות בערך? תוספת זמן? לדעתי תוספת זמן, כי כבר... זהו, שי רונלדו. הוא מת על רונלדו. הנה, תוספת זמן פה. הנה עכשיו? קראתי אותה. לא, עוד לא. זה היה משחק אחד המלחיצים שאי פעם שיחקתי. נו, זה דלת חרה. תראו, היה לטאוור שלי... עכשיו כאן הוא ניצח. 807 דביט ולטאוור שלו 100. זה היה ניצחון אחד. אז יכולים להצטרף לקבוצה הזאת, אין לי בעיה. אני מקום שני. זה הדק שלי. וואי, זה דלת מעצבנת. כאן הפסדתי, תסתכלו. יכולתי להשיג את התיבה הזאת, אבל לא הצלחתי. מישהו רואי נכנס לזה. יאללה, בוא נעשה משחק בשבילכם. יאללה, נגד רואי. אני למומחה. יאללה. אני אשים אלקטרו, פרינסס. אני אשים כאן אותה. זה לא מתקיף, אני אשים כאן דלוג. לג'ינדרי, הכי אהוב עליי זה דלוג. שיט, טוויץ', תתעדי. אוי, אכלתי אותה. לא מאמין, איזה מנחוס. הופה, אינפרנו. אני אוהב לשחק נגד אינפרנו, זה כיף. והנה הוא שם לאינפרנו, רק דיברנו, אוקיי. אלא הפרינססה. והנה 1-1. כן. הופה, קל. בוא נגביר קצת. וקל, יופי. אני אשים כאן וויץ'.
נשים לו בשביל הקטע או לא? מה אתה אומר? לא חושב. אלא אם כן יהיה לו ממש קצת דביט פה, אז כן. אני צריך שיהיה לו 100 בערך. לא, אני צריך 100, יש! הנה לוג. הוא רוצה. יפה. לקחנו את המשחק הזה נגד רועי. זהו עוד חברים. כמה משחקים בערך אני אעלה ארנה 7. וואי, אני מת על השיקול הזה. איכס. זהו אומרים חברים. ששיקול גרוע. זהו חברים, זה הסרטון היום, זה הכלב שלי, אם אתם רואים ברקע. תעשו לייק אם אהבתם, תירשמו לערוץ ויאללה ביי.